שלום חברים, אנחנו כרגע בפייסבוק, אני גם יכול להראות לכם. רגע. הנה, פייסבוק, אנחנו מדברים פה עם מלא ילדים. בינתיים על הקו, ירדן אשכנזי, זיו שגיא, עמית אפרתי, והם אומרים שהתוכנית לא משהו. אבל לנו כן, ונראה לי גם לכם. ובינתיים חברים, אנחנו... אוקיי. אנחנו עכשיו עושים שאלון פתע לעמית אפרתי. אנחנו מתקשרים אליו. עוד דקה, בינתיים אנחנו מכינים שאלות. בינתיים אני גם אכתוב לו. אתה כותב לו? גם אני אכתוב. אוקיי חברים, עכשיו בעוד דקה וחצי משהו כזה אנחנו נתקשר לעמית ונעשה לו שאלון. הוא יכול לזכות בפרס גדול? הוא יכול לזכות בפרס. ובינתיים אוקיי, יש לנו ירדן אשכנזי, עמית אפרתי, לין, מלא וזיו שגיא. כבר חוזרים עם השאלון על עמית אפרתי. שאלון פתע. חכו, אל תזוזו.